הרעיון ששתלו לנו בתור היהודים הוא רעיון שבעצם נועד להגביר את היכולת שלנו לקחת הרעיון הזה ולומר אוקיי, מפה אפשר לקפוץ למשהו אחר. בנו יש משהו בעצם מיוחד שמראה לצערי לשאר העולם את החושך, רק מתוך החושך כולם יראו דרך החושך שלנו את האור, ואז בעצם כולם יכולים לשאול את עצמם שאלה אחת שאומרת במה אני מאמין, מה עכשיו קיים. עכשיו רוב הסיכויים שתיקחו את הגלולה הכחולה ולא את הגלולה האדומה, כי רוב בני האדם לא רוצים להתוודות לאמת האמיתית, הם יעשו כל דבר וכל מניפולציה לאגו לשקר אותו כדי לא להתמודד אל מול החושך ואל מול הפחד. אגב, כולם אומרים אני מאמין באלוהים, אם כל הדתות מאמינות באלוהים ואם כולם אומרים אמן, כולנו שייכים לאותה נגזרת, אז על מה כל המריבה? על איזה אלוהים אתם רבים? על איזה שטחים? על איזה יסודות בעצם קדושים אתם רבים? על יסודות של אבות אבותיכם שתכלס עבדו את אותו האל והיו פה מה שנקרא ישויות אחרות שדאגו להראות לנו כאילו הם האלים ולפלג אותנו ולמשול בנו שנים. עכשיו הגיעה תקופה שאנחנו שוב מחזירים לעצמנו את הכוח לקחת את הגלולה האדומה ולהסתכל על המציאות האמיתית ולהגיד אוקיי, אנחנו מוכנים להתמודד עם זה, לאן אנחנו מוכנים לצמוח מכאן ואיזה עבודה אנחנו הולכים לעשות כדי ליצור את גן העדן החדש שלנו כאן. גן עדן לא נמצא בחוץ, הוא נמצא כאן, הכל קיים בשבילנו כאן, כי אנחנו האלוהים, אנחנו רק צריכים להחליט ליצור את זה.